בסוף נובמבר 47, אני כבר הייתי קורפורל בנוטרות, והתחלתי להתעסק בהגנה ובהדרכה במסגרת הקמת הצבא. הדרכתי והתמחיתי בחבלה. סיימתי קורס חבלנים והתחלתי להדריך בחבלה. יחד עם עוד חברים, לא בולגרים, דווקא ניתקתי מהבולגרים באיזושהי צורה. השתלבתי בהקמת חטיבת גבעתי, הייתי בין הראשונים של חטיבת גבעתי, ולחמתי במלחמת השחרור, ונפצעתי פעמיים. יחד איתי שירתה גם לאה רעייתי. כשהתחילה המלחמה, לאה הייתה צריכה להיגייס בתל אביב, היא הייתה בתל אביב. אני כבר הייתי בדרום, הייתי בחצור. אמרתי, לאה תהיה בתל אביב, לא. שלחתי מכונית, חטפו אותה מהיחידה שהיא הייתה, הביא אותה לגדוד שלי, ושירתה בגדוד שלי כמזכירה של פלוגה לוחמת. בלה הייתה שומרת עם נשק מול המצרים. והצריף שהיא הייתה גרה, נפגע פעמיים מפצצות מצריות, והיא לא נפגעה, לא נפגעה. ושאלו כמובן, מה הבחורה הזאת עושה אצלכם? היא אומרת, היא אצלנו מזמן. כך שברישומים היא מופיעה כנמצאת בגבעתי מימים הראשונים. מימים הראשונים. עכשיו, איך אני נפצעתי? פעם אחת נפצעתי מכדור, ופעם שנייה נפצעתי ממוקש. המוקש חדר לריאות שלי, לחזה שלי, ושכבתי בבית חולים כמה ימים, וחזרתי ליחידה. עכשיו, לתאר איך נפצעתי מאותו מוקש, אולי פעם ראשונה אני מתאר ממש. היחידה הייתה צריכה לצאת לקרב, לכבוש את כפר שנקרא קרטיה. והפלוגה בפיקודו של יוסקה גבע, ובפיקודי של יחידות מסוימות באותו מבנה קרבים, התחלנו להתקדם, עד שפתאום גילו שיש מוקשים. מוקשים קראו לי בן, מוקשים קראו לי בן אז, קיצור בן הדור. התחלנו להתקרב, התחלתי לסחול, כמו שכתוב בספרים, יורם מסביב, ואני עם סכין מתקדם, ופתאום אני מרגיש חפץ, חפץ כבד, חפץ כבד. התחלתי למשש, התחלתי לחפור מסביב, לבדוק אם אין מלכודת מתחת לאותו מוקש. והתחלתי להריח חומר של ג'לנית, חומר נפץ. מה אני אגיד לכם? פחד, לא ידעתי מה. פעם ראשונה אני נתקל במוקש שהוא לא ממתכת. זה עץ. ואי אפשר יהיה לגלות אותו עם מגלה מוקשים. אי אפשר לגלות אותו. נכון. מה אני עושה? התקלתי להרים, אני רואה איזשהו מכסה על זה. לאט לאט התחלתי להרים, אני רואה פצץ על קופסה של חומר נפץ של ג'לנית. פירקתי את החלק הזה. התחלתי ללמוד פחות או יותר מה זה, ובינתיים השערה עומדת. לא יכולה להתקדם. ‫הוצאתי את המוקש, אמרו לי, ‫תתקדם הלאה. ‫אני מתקדם, אני רואה עוד מוקש כזה. ‫כבר היה לי ניסיון,
פירקתי אותו ביתר קלות והבאתי אותו. השערה התקדמה, התחיל הקרב. על הקרב הזה אספר אולי אחר כך. אבל כעבור כמה ימים חזרתי לבסיס ולקחתי אותו חלק של המוקש שלא ידעתי מהו. לא ידעתי מהו. התחלתי ללמוד באור לאחר הקרב. צריכים להפיק לקחים. אני לוקח תח, התפוצצתי ביד. וואו. כשהתחלתי ללמוד, זה אותו מוקש שחזר. לא שנפצעתי בשדה ממש בקרב של מוקש, אלא לאחר זה שלקחתי אותו לבסיס והתחלתי ללמוד, התפוצצתי ביד בחזה. ומעניין, כשהבן שלי הגיע לגיל 8-9, התקלחנו יחד באיזשהו מקום. הוא אמר, אבא, מה יש לך? אני רואה משהו כאן. תוך, יצא חתיכת מתכת. לא הרגשתי שהיא קיימת בכלל. לא ידעתי שהיא קיימת. יצא חתיכת מתכת. זהו. אחרי זה נמשכה המלחמה. השתתפתי בכמעט כל הקרבות. עוד כשהבריטים היו, אני הייתי בין השונים שנתקל בהרוגים בהתקפה של עירך סוידן, של המשטרה בעירך סוידן. אני לא רוצה להתגאות עם הקרבות. בקיצור, לחמתי הרבה מאוד במלחמת השחרור. חברים רבים נהרגו, חברים רבים שנהרגו. עד היום אני נמצא בהנהלה של חטיבת גבעתי הקיימת היום.